ערב טוב לצופות, ערב טוב לצופים, ערב טוב לארל. ערב טוב דן. אתה מאמין שההצלחה בהייטק תלויה באיזשהו גן, אבל מתברר שאולי ההצלחה הזאת תלויה בגן תחרותי, העניין הזה נחקר, מיד אנחנו נשמע על הדבר המופלא הזה. קודם כל, ערב טוב לך, פרופסור מוליאליס. וערב טוב לך, איך להגיד, ההייטקיסט המפורסם, יהודה דיסבל. תודה רבה על הטייקון הייטק. הוא טייקון הייטק. אל הייטק, טייקון זה... טוב, מה נחקר במחקר? מה, טייקון הייטק זה בסדר? יעלה לך את המניות, 3%. גם היה לי, אבל זה... זה בסדר. עכשיו, סתם התבדחנו. עכשיו, מה המחקר הזה אומר? המחקר הזה בדק את ההתפתחות של הייטק בישראל. בעצם, מה סוד ההצלחה? ובעצם, היה לו שיחה אחת מאוד מעניינת עם מי שהיה מנכ"ל אלווריון, צבי סלונימסקי. הוא אמר, אנחנו יכולים לייצא טכנולוגיות לרומניה, לבולגריה, להודו. לא יקרה שום דבר לישראל. אבל אם אנחנו נייצא את הידע היזמי או לתכונות היזמיות שלנו, אז אנחנו בבעיה. והאמירה הזאת אומרת שיש משהו כאן בישראל שעובר מדור לדור. יש כאן איזשהו קובץ של תכונות שעוברות מדור לדור בתוך ההייטק, ויוצרות פוריות. אבל זה לא תורשה במובן של ה-DNA. זה לא תורשה, ברור שלא. רק לילדים של זיספל יהיה. זה ברמה הסביבתית, בתפיסה החינוכית. ה-DNA זה מטאפורה. כן. זה קובץ של תכונות. והוא מתעצב בסביבות שונות. ואנחנו במחקר שלנו בדקנו את האבות המייסדים של ההייטק הישראלי, בעיקר בשוק התקשורת. ומה המסקנה התמציתית שלך? המסקנה אומרת שתכונות שונות התעצבו בתקופה השיתופית עד שנת 77-80, ותכונות אחרות התעצבו מאז והלאה בתקופה התחרותית. והעובדה היא שאם ניקח את האבות המייסדים של רד, קונברס או פיברוניקס, יצאו מהם עצים ענפים של סטארט-אפים. ומה זה הסוד? מה זה הסוד, יהודה? בעצם שמה? שאתם, קודם כל הישראלי יעבוד עד 12 בלילה ויוכל פיצות קרות בבוקר, העיקר להמשיך ולפתח את הרעיון, הגמישות המחשבתית, זה שאין ספרי תקנון. מה הסוד? על הסוד הזה דנו הרבה, ואנחנו מכירים את הישראלים ואת התכונות המיוחדות שלהם, וזה מתבטא בהרבה מאוד תחומים, לא רק בהייטק, גם בתחומים אחרים. אבל אני שמעתי את יוסי ורדי, הוא אמר... תיאוריה שלמעשה הסוד זה האמא היהודייה. ואני חושב שזה פוגע הכי טוב וממצא את העניין. האמא היהודייה באופן גנטי או באווירה שהיא יוצרת על ידי זה שאומרת לילדים, תלמד, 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 תלמד. כל ההתנהגות של האמא היהודייה והיחס עם הילדים ומה שהיא מצפה והתחרותיות ואיסויות הרצון והבן דוד שלך או החבר שלך עשה ככה ואתה רק ככה וזה ככה וזה ככה וכל הדברים האלה יוצרים איזשהו דרייב. והדרייב הזה זה מה שבעצם הוביל את תעשיית ההייטק, הרי יש פה הרבה דברים מעבר, הרי הדור השני והשלישי, אם אנחנו מסתכלים גם אצלך במשפחה, זה כבר, אתה יודע, זה דור שכבר לא הולך ללימודי רפואה ולא הולך, גם משפטים עדיין הולכים, אבל זה לא משתלם כמו לימודי מחשבים. אבל זה כבר דרייבים אחרים, זה דברים, אתה יודע, האמא היהודייה קצת נשמטה לאחור. אצלי בדור, אצלי בבית, אז כולם הלכו לטכנולוגיה. בן למחשבים, בת לאלקטרוניקה גם כמחשבים ובת קטנה לביוטכנולוגיה, אז מבחינה זאת זה... זה בגלל האווירה החינוכית מסביב החברתי. לא, למה אתה אומר לא? לא, אני אומר שהאמא היהודייה שלך את הילדים שלה לא רק לרד ולקובל, שלחה אותה גם לתדירלה ולטלרב, משם לא יצאו יזמויות. משם כמעט ולא יצאו יזמויות, משם יצאו יזמויות, כי האווירה העשייה ברד או העשייה בקומץ של באווירה תחרותית מאוד, שאין להם שום תמיכה ממשלתית כמו שהיה בתקופה שלא היה להם קור מאחריהם ולא היה להם את ההסתדרות מאחריהם, לא הייתה ממשלה מאחריהם. הם היו במים הקרים, החליטו לייסד סטארט-אפ שייצא לחוץ לארץ. אבל לא היה ניהול למשל, אתה כותב גם כן, וזה גם דבר שמאוד מאוד השתנה, בעצם הניהול זה דבר שנכנס חדש לתעשייה הזו. ותהיה מוחות גדולים, רעיונות מצוינים, שאנחנו עד היום... ותגרן הידע עצום ורב, הידע הזה לא בא לידי מימוש בהקמה של הרבה סטארט-אפ כמו שם. אחרי שתגרן למשל התפרקה, החבר'ה של טהרן הלכו לחפש עבודה בחוץ, חלקם הקטן יצר סטארט-אפים. רק 10 שנים אחרי זה, שהם התנסו בשוק ולמדו מאלה,
אז יצרו סטארט-אפים עם הידע שלהם, אבל יצרו יזמויות. תשמע, אולי בכל זאת אצלכם זה גנטי, אולי אם אתה מנסה לזכור תולדות המשפחה, זאת אומרת, סבא שלי היה יזם, ואבא שלי בעצם היה יזם, אולם לא היו אז מחשבים וכל הדברים האלה, אבל הם היו סטארט-אפיסטים במונחים שלהם. אולי זה כן גנטי. זה לא ממש גנטי במושג הביולוגי, אבל אנחנו יודעים שכל חברה, אפשר להציג את יש לה DNA. יש לה את המאפיינים שלה ואת הפרופיל, זה לא משנה איזה חברה. ואני חושב שמה שחדש במחקר הזה, מבחינת החדשנות שאני רואה, זה המשפחתולוגיה. זאת אומרת, מעבר ל-DNA, אז יש כאן איזה משהו שעובר. גם בצורה ביולוגית, הילדים הם לא זהים להורים, והילדים לא זהים בינם לבין עצמם וכן הלאה. אבל תמיד אתה מוצא איזה משהו בגנים שמתבטא. זה כאילו חוזר לימי הביניים. אתה יודע שאז הגילדות, אבא היה צייר, הבן היה צייר, אבא היה סנדלר, הבן היה סנדלר. גם היום עורכי דין, רובם לא דברים של עורכי דין. ביולוגים. ברור. מי שעובד איתו, לומד בדרך גלויה או סמויה, ולוקח את הידע היזמי שיש לו, לוקח את זה החוצה, מקים סטארט-אפ אחר, וככה זה נמשך. אז בעצם אתם כועסים עליהם, לא? כי הם לוקחים לכם את הסטארט-אפים. לא, אני לא חושב, להפך. אנחנו גם שומרים על הקשר, ובעצם העובדה שמדינת ישראל, מבחינה זאת ההייטק פורח ומסגשג וגדל, זה טוב לכולם. וגם טוב לנו, זה לא עניין שאוקיי, לוקחים לנו את הפרנסה ויש לנו יותר תחרות. העולם הוא מספיק גדול ויש מספיק מקום לכולנו, וההייטק בעיקר מכוון לעולם הגדול. אז כמה שאחד הדברים שאופיינים היום עם ההתבגרות של ההייטק, יש הרבה יותר שיתופי פעולה בין החברות של ההייטק, למרות שבהתחלה זה לא היה כך. אבל עם ההתבגרות יש היום יותר שיתופי פעולה ויש עבודות משותפות יחד, גם בשיווק, גם בפיתוח, גם בידע. אבל למה בעצם בהייטק, וזה דיברנו גם מקודם, יש בישראל יש מרכזי פיתוח, מצוין, אפל פתחו עכשיו לא בזמן מרכז פיתוח, הראשון מחוץ לארצות הברית, יש מוח מבריק וגמישות מחשבתית, אבל ייצור לא נעשה כאן. כאילו ייצור יש פה בעיה, העובד הישראלי, אולי בגלל שהוא יזם בנשמתו, הוא לא מסוגל לעשות את אותה טלוויזיה בקונפקציה או אותו מכשיר בכל, הוא צריך כל אחד ייחודי. הייצור בהייטק הוא אתגר, אבל מצד שני הוא מאוד אוטומטי. זאת אומרת, היום בהייטק, כשאתה מייצר את הדברים, אתה מייצר אותם מאוד אוטומטי, כולל תהליך יישום החלקים, הרכיבים והבדיקות. וקשה לישראל להתחרות בזה, בסך הכל אתה צריך להתחרות. אז הרבה מהייצור אנחנו עושים בסין או במקומות כאלה, אבל זה לא משנה את העניין. אני חושב שעדיין, זה משנה, כי זה לא נותן עבודה במסות, זה לא נותן עבודה לישראלים. זה אחד העיוותים. ההייטק נותן עבודה יותר מכל תעשייה אחרת. כי בהייטק זה רק הון אנושי. כשאתה מסתכל את המרכיב, ה-100%, הייצור הוא, המרכיב של הייצור בהייטק, בעלות הרכיבים, בעלות המוצר, ברוב המקרים, יכול להגיע הייצור עצמו ל-5%, 10%, 30% הרכיבים עצמם שקונים אותם מחול, והעבודה ממש יכולה להיות 15%. הרוב זה הפיתוח והשיפור. וזה עבודה שההייטק נותן. הערך המוסף שלו הוא מאוד גבוה, והערך המוסף שלו מתבטא ליותר ויותר עבודה בהרבה מאוד מגלים. יש הרבה מחקרים שכל עובד הייטק מייצר עוד 6 מקומות עבודה במשק. סכם לנו את העניין. הישראלי הוא לא חושב סטנדרטי. בארצות הברית אתה בא למישהו ואומר, תעשה את זה א', הוא עושה את א'. הישראלי עושה את א', אבל חושב אחרת מה לעשות כשא' יהיה ב'. אתה מבין מה שאומר לך, הישראלי אומרים לו, תעשה א', הוא עושה את א', אומר, אבל הבוס שלי אידיוט, למה אומר לך? א' שלי יותר טוב. אינטל בזמנו בירושלים, נתנו רק למפעל בירושלים לייצר גם את הצ'יפים הישנים. אבל אתה יודע מה עצוב? למה? כי רק הישראלים יכולים להתמודד עם כל הבעיות הסבוכות ולאלתר פתרונות לבעיות שיש בצ'יפים הישנים. ובאף מקום אחר בעולם לא יכולים לעשות את זה. כי לנו יש חשיבה אחרת. אבל באים מרחוק הולכים לעקוף אותנו מהמזרח. אתה יודע, דיברתי עם פרופסור שמלמד בארצות הברית, הוא אומר, פעם כל החוגים לפיזיקה, כימיה, ביולוגיה, היהודים. לא סתם כל כך הרבה זוכי פרס נובל יהודים אמריקאים. היום את החוגים האלה ממלאים סינים וקוריאנים, והיהודים הולכים שוב למשפטים. אז אני אעשה לך הבחנה, להבחין, יש כאן שני דברים. יש כאן ידע טכנולוגי, שבזה אתה אומר, מתחיל להתחרות, אבל בתכונות היזמיות אנחנו מובילים. אז שי לו קצדק אולי באיזשהו... יא, אתה משתות שלך, שי לו. אנחנו טובים ביזמות. תודה רבה לשניכם. תודה רבה. תודה רבה.